שלום, בפרויקט הזה בניתי מסווג שמבדיל בין תמונות שנוצרו על ידי בינה מלאכותית לבין תמונות אמיתיות. השתמשתי בלוג'יסטיקל רגרשן שממומשה from scratch. המטרה להבדיל בין תמונות שנוצרו על ידי בינה מלאכותית ותמונות רגילות שנוצרו על ידי אדם או מצלמה. כאן המימוש מאפס שלנו. הקוד הזה מציג את המימושים של הפונקציות מהספרייה scikit-learn from scratch. זה רעיון מאחורי רגרסיה לוגיסטית. האלגוריתם לסיווג נתונים. האלגוריתם לוקח את נתוני הקלט, מכפיל אותם במשקלים ומשקולות ומעביר את התוצאה דרך פונקציה מתמטית בצורת S. תוצאה שמתקבלת היא הסתברות בין 0 ל-1, אם ההסתברות היא 0.5 ומעלה הוא יחזה שייכות לקבוצה 1 ואחרת לקבוצה 0. בפונקציית פיט, המודל עומד על ידי עדכון המשקולות שוב ושוב כדי להקטין את טעויות החיזוי שלו, תהליך שנקרא ירידה בגרדיאנט. פיצ'ר שמאפיין מודל קלאס 1 יקבל משקל חיובי גבוה, פיצ'ר שמאפיין מודל קלאס 0 יקבל משקל שלילי גבוה. פיצ'ר שנפוץ באותה מידה בשני הקלאסים לא תורם להפרדה ביניהם, ולכן המשקל שלו יחשב ל-0. לגבי שאר הפונקציות, סטנדרט סקיילר מנרמל את הנתונים כך שכל המאפיינים יהיו באותו קנה מידה. זה מונע ממאפיינים במערכים גדולים יותר להשפיע יותר מדי על המודל. Accuracy Score מחשב את אחוז התחזיות שהמודל צדק בהם. Confusion Matrix מייצר טבלה שמפרט את כל ההצלחות והפספוסים של המודל שאנחנו נראה בהמשך. Classification Report מפיק דוח סיכום עם מדדי סיווג מעמיקים יותר, והתבסס על הטבלה הקודמת. Plain Test Split מערבב ומפצל את הנתונים בשני חלקים, סט אימון כדי ללמד את המודל וסט בדיקה קטן יותר כדי לבחון עד כמה טוב הוא למד. כאן אנחנו טוענים את הנתונים ומכינים את אוסף התמונות כדי שהמודל יוכל ללמוד מהם. הוא מגדיר תמונות אמיתיות כ-0 ותמונות שנוצרו על ידי בינה מלאכותית כ-1. אנחנו בעצם טוענים את התמונות, ממירים אותם ל-32 על 32, אם הם עוד לא בממדים האלה. אנחנו טוענים את הטריין ואז את הטסט ושמים הכל תחת מערך אחד, ובמערך השני הלייבלים שלהם. כלומר, האם התמונה היא אמיתית או לא. בסוף נותרנו עם 120,000 תמונות סך הכל, שכל תמונה היא 32 על 32 על 3, שזה בעצם 3 השכבות של כל צבע אפשרי, אדום, כחול וירוק. כאן יש לנו תמונות לדוגמה, 3 תמונות אמיתיות ו3 תמונות מזויפות שנוצרו על ידי AI. לנו זה נראה פחות ברור, אבל המטרה שהמודל יוציא את הפיצ'רים ויוכל להבדיל ביניהם. Feature Engineering, הקוד מגדיר פונקציות לחילוץ מאפיינים. במקום להזין למודל את התמונות כסתם אוסף של פיקסלים, אנחנו מתמצתים אותה לתכונות מתמטיות ספציפיות שעוזרות למודל להבחין בצורה חכמה יותר בין תמונה אמיתית למזויפת. Raw Pixels משטח את התמונה לרשימה אחת ארוכה ומנרמל את הערכים של הפיקסלים כך שיהיו בין 0 ל-1. ויתרתי על הפונקציה הזאת מכיוון שהם הציפו את המודל ביותר מ-3,000 מאפיינים לתמונה, מה שיצר רעש דומיננטי שהעלים את המשמעות של שאר המאפיינים החשובים ופגע בביצועים. כל היסטוגרם בודק את התפלגות הצבעים בתמונה לכל ערוץ צבע, כלומר כמה פיקסלים יש מכל רמת בהירות. Edge Features מזהה קווים וגבולות חדים בתמונה בעזרת פילטר סובל ומפיק נתונים סטטיסטיים על עוצמת הגבולות האלה. Frequency Features ממיר את התמונה לעולם התדרים באמצעות התמרת פוריה כדי למצוא תבניות מחזוריות או רעשים דיגיטליים שלרוב מאפיינים בינה מלאכותית. Texture Features מוציא נתונים סטטיסטיים בסיסיים כמו מוצג בסטיית תקן כדי לתאר את המרקם הכולל של התמונה. ו-Extract All Features לוקח את כל המאפיינים מהפונקציות הקודמות ומאחד אותם לרשימה של בערך 116 פיצ'רים שמייצג את התמונה כולה ומוכנה לאימון המודל. כאן יש לנו ויזואליזציה של איך בעצם המודל רואה את זה. הוויזואליזציה הזאת בעצם מציגה השוואה ישירה בין התמונה שנוצרה על ידי בינה מלאכותית לבין צילום אמיתי. דרך שיטות שונות של חילוץ מאפיינים, היא ממחישה כיצד המודל רואה את ההבדלים ביניהם, בעזרת ניתוח פיזור צבעים, חדות וכל הפיצ'רים שאנחנו מציעים מלפני. וכאן יש לנו את הנתונים בצורת טקסט, מה שבעצם המודל רואה. Extract Features for All Images, הקוד הזה מבצע בפועל את חילוץ המאפיינים על כל התמונות שניתנו, הוא עובר על כל תמונה, מפעיל עליה את הפונקציה שמאגדת את כל התכונות ושומר את התוצאה במטריצת נתונים אחת. לאחר מכן מוחק מהזיכרון את התמונות המקוריות כדי לחסוך ברם וכדומה. כיוון שמעכשיו המודל לא זקוק רק למספרים שחולצו ולא לפיקסלים עצמו. הקוד הזה מפצל את הנתונים שהכנו לשתי קבוצות. 80% מהתמונות ישמשו לאימון המודל ו-20% ישמרו בצד כדי לבחון אותו לאחר מכן. הנקודה המרכזית כאן היא השימוש ב-Stratify. פעולה זו מבטיחה שהיחס המקורי בין כמות התמונות האמיתיות למזויפות יישמר בדיוק אותו דבר. גם בקבוצת האימון וגם בקבוצת הבדיקה. כך נמנע מצב שהמודל יתאמן על קבוצה שמכילה למשל רק תמונות מזויפות. Scale Features, הקוד הזה אחראי על נרמול הנתונים, הוא מאזן את כל המאפיינים כך שיהיו באותו קנה מידה, ממוצע סביב 0 וסטיית תקן 1. הנקודה החשובה ביותר כאן היא שהחישוב של הנרמול מבוצע אך ורק, שזה הפיד בעצם, אך ורק על פי נתוני האימון. לאחר מכן, אותה נוסחת נרמול בדיוק מופעלת גם על נתוני האימון וגם על נתוני הבדיקה. ההפרדה הזאת מונעת דליפת מידע, מבטיחה שהמודל לא יושפע בשום צורה מנתוני הבדיקה לפני שהוא נבחן עליהם. הקוד הזה מבצע את שלב האימון עצמו של מודל הרגרסיה הלוגיסטית. הוא מתחיל את המודל עם שתי הגדרות מפתח. קצב הלמידה, שזה learning rate, קובע את גודל הצעד שהמודל לוקח בכל פעם שהוא מתקן את המשקולות שלו. צעד גדול מדי יגרום לא לפספס את הפתרון, וצעד קטן מדי יגרום לו למידה איטית מאוד. ו-N iterations, שזה מספר איטרציות, קובע כמה פעמים המודל יעבור על הנתונים ויעדכן את עצמו בניסיון להשתפר ולצמצם את השגיאה. ובסוף, הפונקציית פיט מופעלת על הנתונים הנורמליים ועל התוויות, ומתחילה בפועל לתהליך הלמידה, שבו המודל מוצא את הקשר הסטטיסטי בין תמונה אמיתית לתמונה מזויפת. יש לנו את הערכה, הנתונים מראים שהבדיקה נעשתה על סט מאוזן לחלוטין, 12,000 תמונות אמיתיות, 12,000 תמונות של בינה מלאכותית, סך הכל 24,000 תמונות, הפרסיז'ן פה עומד על 0.8, ריקול עומד על 0.8 ו-F1 שזה ממוצע משוקלל ביניהם, או 0.8 שזה לא רע בכלל.
כאן יש לנו את ה-Confusion Matrix, שאנחנו רואים כמה המודל חזה את התמונות האמיתיות נכון, שזה 9,500 בערך, ותמונות AI בצורה נכונה, ואנחנו רואים שעושה עבודה לא רע בכלל. בשלב הזה אנחנו מבצעים אופטימיזציה על ידי בחינת הייפר פרמטרים שונים, כך שבהם נוכל לקבל תוצאות טובות יותר. בשלב הזה ראיתי ש-Learning Rate 1 נותן את הביצועים הטובים ביותר, ולכן אנחנו נבחר בו למודל הסופי שלנו. כאן יש לנו את הגרף שמייצג את השינויים בהייפר פרמטרים ואת האקיורסי של המודל בהתאם. וכאן יש לנו את האינטראקטיב מודל. פה יש לנו את הפונקציה שבעצם מקבלת תמונה, עושה ריסייז של 32-32, בעצם מחלצת את המאפיינים ומחזירה את ה-read photo או AI generated. הפונקציה הזאת בעצם אמורה לקחת כל תמונה ולהפוך אותה לממדים שהמודל יודע לקרוא ולהבין אותה. וכאן יש לנו 5 תמונות שלקחנו באופן רנדומלי מהסט שלנו, ואנחנו רואים שהמודל הצליח לנבא את כולם בצורה טובה, והוא לא טעה באף אחד מהם, עם accuracy די גבוה. כאן יש לנו 2 תמונות שלקחתי מהאינטרנט, אחת תמונה שג'מיני יצר, של מכונית ספורט, ושנייה גם תמונה אמיתית של מכונית ספורט, שנלקחה על ידי מצלמה. אנחנו ננסה לראות בלייב האם המודל שלנו מצליח לחזות, האם התמונות האלה, איזה תמונה אמיתית ואיזה תמונה היא AI. אז עכשיו התמונה שג'מיני עשה, הוא זיהה שזה AI generated עם confidence של 82%. ולגבי התמונה האמיתית, הוא זיהה שזה תמונה אמיתית עם confidence של קצת יותר מ-50%, שזה לא מספיק טוב, אבל זה בסדר. תודה רבה שהאזנתם.